הווידאו של היום זה טיפ בקשר ליחסים במשפחה. המשפחה מתחילה בהורים, שזה בעל ואישה, אחר כך יש ילדים, ואחר כך יש נכדים. ומה שחשוב הוא, מהו בעצם הנכון לעשות. אני לא מטפל זוגי, אני לא פסיכולוג, ואני לא יועץ זוגי. אני פשוט, יש לימוד ניסיון מהחיים, ולהלן הטיפ שלי. בעל ואישה צריכים להיות בסדר העדיפות המספר אחד. לפני הילדים ולפני הנכדים. כל בן זוג צריך לתת את כל כולו לבן הזוג השני. לאחר מכן, באשר לחינוך הילדים, מה שחשוב הוא שתהיה עמדה אחידה בין בני הזוג כלפי הילדים והחינוך שלהם. במידה וישנה סתירה, מי שסובל, למרות שזו לא הייתה הכוונה, הם הילדים, כי הם לא מוכנים לחיים והם לא יודעים כיצד לשרוד. כי ברגע שיש חוסר אחידות, הילדים מרגישים כאילו הם ילדים של הורים גרושים. לאחר מכן יש את הנכדים. כשאני מסתכל מסביבי אחרי כל הסבים והסבתות שהם בגילאים שלי, הרבה מאוד מהם הופכים להיות בייביסיטר לנכדים, במקום ליהנות מהגיל השלישי. כן, צריך ליהנות מהגיל השלישי, עבדת כל החיים, גידלת את הילדים, עכשיו שהילדים שלך יגדלו את הילדים שלהם, אתה לא בייביסיטר, אתה תיסע לחול, ושהם צריכים בייביסיטר, שידאגו למצוא. אז דבר נוסף, תראו, אתם כסבתא למשל, לא יכולה להחזיק את התינוקת, את הנכדה, כל היום בידיים. היא לא בנויה לזה, לא מבחינה פיזית ולא מבחינה נפשית. היא צריכה להיות הסבתא הטובה שכאשר נפגשת עם הנכדים, מביאה להם מתנות, לא נותנת להם הוראות, ואז הילדים מרגישים מקום מפלט נפלא. לאחר מכן יש לנו את הנכדים. הנכדים צריכים לדעת שיש גבולות. מי שצריך להגיד להם מהם הגבולות, מי שצריך להגביל אותם, זה ההורים שלהם. לא סבא וסבתא. אבל גבול אחד גם צריך להיות. סבא וסבתא לא צריכים להיות בייביסיטר שלהם. ואז כאשר יש בייביסיטר, בייביסיטר יודע בדיוק מה לעשות, יודעת מה לעשות, יודע, לא משנה. אז רבותיי, אני חושב שנתתי לכם פרק באיך להיות משפחה טובה. ועכשיו לנושא האחרון, אחרי שהכל בסדר בתוך המשפחה, הגיע הזמן להתייחס לחברה, לחברים. חברים זה מערכת דו-סטרית. לא ייתכן שרק אתם תזמינו, ולא ייתכן שרק יזמינו אתכם. זה צריך להיות הדדי, צריכה להיות הדדיות. ולבסוף, הזרים. כלפי כל זר תנהגו בנתינה ללא תנאי, ואהבת לרעך כמוך. וזה לא משנה אם הוא יהודי, או אם הוא נוצרי, או אם הוא בדואי, או אם הוא ערבי. כל אזרח במדינת ישראל הופך להיות החבר שלך מבחינת ואהבת לרעך כמוך. זהו להיום, בהצלחה.